הנה כתבתה של דורית אמרגי. בשבילך. זה אומנות לחימה, זה רפואה. מה זה שינה? אורח חיים, התייחסות, עבודה עם הגוף, עבודה עם הנפש. באימון הזה שנערך במרכז הימי בקיבוץ שדות ים, הגיעו בנוסף לדניות כ-100 חברים ל-10 שעות של אימון רוויה. כל 3 חודשים עורך המרכז הישראלי לטאי-צ'י אימון אינטנסיבי המביא את הגוף והנפש אולי לנקודת זיכוך ממנה הוא עולה במדרגה נוספת. הרוויה זה מצב שהוא דומה לרץ של מרתון, אשר הוא מגיע לנקודת שבירה וממנה והלאה ממשיך לרוץ תוצאה מכוחות הפנימיים שלו. אותו דבר קורה כאן, אחרי 3-4 שעות של אימון המתאמן מגיע למצב שהוא לא יכול להגיע אליו במשך היום, מצב של רוויה. אז האיכות של האימון, האופי של האימון, הצורה של האימון האישי משתנה לחלוטין, וזה מה שאנחנו עושים פעם ב3 חודשים. רוני שפירה, אחד המדריכים הבכירים במרכז לטאי-צ'י, החל להתאמן באומנות הלחימה הזאת לפני כ-11 שנה. לדבריו, המפגש עם הטאי-צ'י, אומנות הלחימה הסינית, שינה את חייו מהקצה לקצה. אני יותר רגוע, יותר זורם, יותר מקשיב, מסוגל לתפקד טוב יותר בתור אבא, שותף, בעל, חבר. אלה היו התשובות, כמו שאתם כבר מנחשים, גם אצל כל החברים שדיברנו איתם. אבל היו כאלה שהגדילו והוסיפו שאולי כדאי שבשעות המוקדמות של הבוקר, עוד לפני שנצא לעבודה, נרד כולנו מיליוני אנשים לרחובות לאימון בוקר בטאי-צ'י, שישפר כאמור את איכות החיים שלנו. אז אמנם אפילו בסין עוד לא עושים את זה, אבל בסך הכל כשחושבים על זה, תודו שזה רעיון לא רע.